אנחנו מגיעים לחג פסח, חג הקדוש, עם כל כך הרבה מצוות. נקודה אבל חשובה מאוד ויפה מאוד שיש לנו כאן בחג הקדוש הזה. כל הנושא סביב מצות, חמץ ומצה. אנחנו הולכים ומחפשים את החמץ בכל פינה בבית, והולכים ושורפים אותו גם. אבל בואו רגע ננסה קצת לחשוב. למה אנחנו שורפים את החמץ? למה בכלל אוכלים מצות? למה אנחנו אוכלים מצות? זכר ליציאת מצרים, עם ישראל יצאו ממצרים, לא הספיק בצקם להחמיץ, ואנחנו אוכלים את המצות, זה הטעם הפשוט. לכן אנחנו אוכלים מצות, זכר ליציאת מצרים. חג סוכות, אנחנו גם עושים סוכה. למה? זכר לענני כבוד, או בסוכות הושבתי את בני ישראל, שתי טעמים. ראיתם מישהו שבחג סוכות הוא שורף את הבית? אף אחד לא שורף את הבית. יוצאים לסוכה וחוזרים הביתה. אז גם בחג פסח אוכלים מצה, זכר ליציאת מצרים, נשים בשולחן גם פיתות וגם מצות. ואתם יודעים מה? לפחות נשמור אותם במקפיא, אבל לא נשרוף אותם. איפה בל תשחית? לוקחים את הלחם, פאק, לתוך האש. מה קרה? למה החמץ כל כך מפחיד אותנו? למה הוא כל כך חמור? יותר מכל דבר שהאיסור שלו הוא כרת. למה זה כזה חמור? צריכים להיכנס קצת יותר לעומק. להיכנס קצת יותר להבנה העמוקה ביותר. מה מסמל החמץ ומה מסמל המצה. כך כותב הרדב"ז גם שהוא לא מצא טעם להבין למה כל כך החמירו באיסור חמץ, כמו שאנחנו מנסים להבין עד שהוא הגיע לדרשה, להבין שהחמץ הוא מסמל את הדברים הלא טובים, והמצה היא מסמלת את הדברים הטובים, אבל אני קצת רוצה להרחיב בזה. מה ההבדל בין חמץ לבין מצה? מה ההבדל? מה ההבדל בין חמץ לבין מצה? חמץ זה קמח ומים, החמיץ, תפח ונהיה גדול. מה זה מצה? קמח ומים, לא הספיק להחמיץ, הכנסנו אותו לתוך התנור וזה מה שיצא. בעיקרון קמח ומים מייצרים רק מצה. כשאנחנו לוקחים את הקמח והמים ושמים בו את השמרים, ולוקחים זמן, הוא מחמיץ והוא תופח ונהיה גדול, נהיה לחמניה. מי שהבא פעם במאפייה ראה את הלחמניה הקטנה ששמים, שהיא יוצאת כל כך גדולה. אתה לוקח ביס, הכל אוויר. אבל בעיקרון קמח ומים מייצרים מצה, זה המשקל הסגולי שלהם. החמץ זה דבר שהוא תופח ונהיה גדול. אומרים חז"ל, החמץ מסמל את המידות הרעות, את היצר הרע. יסוד של כל המידות הרעות זה השקר. הגזע שלו זה הגאווה, וממנו יוצאים כל המידות הרעות. זה החמץ. אומרים אדם שמתגאה, מה אומרים לו? מה אתה מתנפח? כמו החמץ, כמו הבצק שתופח ונהיה גדול. ומה זה המצה? זה קמח ומים שמכניסים אותם לתנור אחרי שנהיה בצק ויוצאת מצה. הם מסמלים את השורש של המידות הטובות, שהשורש הוא אמת, מי שיש בו אמת, יש בו גם את הגזע, זה הענווה, ואת כל המידות הטובות. החמץ, בפסח יש לנו עבודה בכל 7 הימים להתנזר מהמידות הרעות. יצאנו מעם של עבדים, יצאנו עם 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 דברים לא טובים. הולכים לקבל את התורה, צריך להתנזר מכל הדברים הלא טובים, ולהידבק בדברים הטובים, וזה המצה. לכן כל השנה אוכלים חמץ כעבודה של עבודת המידות. אבל בפסח רוצים להיות טהורים לכל השנה, לעבוד על המידות הרעות שלנו. אמרתי פעם איזה משהו יפה, אם אפשר לסכם במילה אחת. אדם יגיע אחרי 120, יגיע לפני בית דין של מעלה, לפני בורא העולם. ישאלו אותו שאלה אחת שמסכמת את הכל. היית חמץ או היית מצה? החמצת את החיים, התגאית, התעסקת בדברים של הדמיון, של השקר, נפוח ולא אמיתי? או היית מצה, מיצית את החיים, באמת, זה מה שמוציא קמח ומים. זה המהות של חג הפסח. לעבוד על הפנימיות, צריכים לחפש את החמץ, וצריכים לשרוף את החמץ. אבל קודם כל, לעבוד על המידות הרעות שלנו, לשרוף אותם באש. לחפש את החמץ שבלב, את המידות הרעות, את האגו, את הגאווה, את כל הדברים הלא טובים, את ההרגלים הלא טובים. ולדעת שבפסח היא עבודה על הפנימיות, להתחבר לאמת, לענווה, למצוות, להתנזר מכל הבעיות שיש לנו, לנסות לחסוך קצת בכל ההרגלים הפחות טובים. אני רוצה לברך את כל הצופים שצופים בנו ומפיצים את הסרטונים, ובכלל את כל עם ישראל, שהקדוש ברוך הוא בעזרת ייתן לכם להתעסק רק במצה, במיצוי של החיים, לעבוד על המידות, שיהיה לכם פסח כשר ושמח ורק בשורות טובות. אמן.